הולך, 1-1-2, בדיקה. כמו ברוקי 1 ורוקי 2, עכשיו רוקי 3. יצאנו במבצעים שתי זוגות ניו בלנס ב-300 שקלים, נייק ואדידס ב-200, איפה כולם? רק חבל שזה לא קולנוע, אלו פרקי החיים של בעלי העסקים שפתחו וסגרו 3 פעמים השנה. עכשיו הם פותחים רק בשביל הצילומים, בתקווה שסיכום 2020 לא יהיה סיכום החלום שבנו שנים במו ידיהם. איך אתה מסכם את שנת 2020? אני על הקרשים. הכי גרוע שיש. אין יותר גרוע מזה. אני בן 48, שבוע שעבר. הכי גרוע שיש. בשבילך, כשאני אומר 2020, מה עובר לך בראש? גיהנום. גיהנום. בוקר טוב, שלומכם. הרבה זמן לקח לנו. הכל חלוד. עופר היה שנים במשטרה בימ"ר, יצא עם פוסט טראומה מפיגועים שחווה בשירות. הפיגוע האחרון בדולפינריום השבית אותי, נפשית. אני סובל מפוסט טראומה 32%, ובזכות הכושר לא הייתי צריך כדור אחד בחיים שלי. אחד. מאור הבן שלו השתחרר מהצבא לפני 3 שנים. יחד לקחו את הנשמה וכל הכסף שהיה, ושמו על מכון הכושר שהקימו. איך אמר חבר הכנסת מיקי זוהר? עשו עליכם סיבוב פוליטי. חד וחלק. לא יכול להיות שאני סגור עוד מעט 4 חודשים. סגור נעול 4 חודשים על המקום, על הבייבי שלי. אף אחד לא מרים גבה ואומר, חבר'ה, מה קורה פה? זה סתם הודעה אחת מיני רבות. היוש, חשבתי על זה וחבל לקחת את הסיכון עם הסגר. אני מעדיפה כרגע לבטל את הכרטיסייה, והמשך כשישתחרר, אבוא ואשלם לפי אימון. מה עושה לכם כל ביטול כזה, כל הודעה כזאת? שברון לב, אין מילה אחרת. 100,000 שקלים, חובות שהצטברו מכל הסגרים והפתיחות. שכירות שדופקת כמו שעון, ועכשיו הם כבר התחילו למכור ציוד כדי לשרוד. רשות המיסים באה לקראתנו, מנהלי הבנק באים לקראתנו. הממשלה, שתתעורר. די. 28 שנה. שירדנו את המדינה שלנו בנאמנות, אנחנו מבקשים מהם עכשיו להיות נאמנים אלינו. שילמתי כסף על בטריות, איפה כולם? אין מי שיקנה. סתם. להעביר את הזמן. שלום. מה שלומך? הוא פעם שברה צילם אותי בחנות שלי, שהיה פה נעליים. בסגר השני, בן עוד ניסה להיאחז בתקווה בשתי החנויות לנעליים שהיו לו בשוק הכרמל. ירון, שאתה נוגע פה, זה 1,500 ומעלה. אני סותם את כל החורים שאני יכול כל היום. אין, אתה לא יודע איפה לשים את הרגל, אתה, אין לך... כאילו אתה הולך על האדמה, והאדמה נגמרת לך. ואף אחד אין לו תשורות. על חנות אחת הוא ויתר, בחנות שנותרה הוא מנסה להיאחז בציפורניים. הנה, הבאתי חליפות חורף, אתה סוגר אותי בחורף? איך אני אמכור את זה בקיץ? איך? פעילים, תראה את המילים. איך אני אמכור בקיץ? זה הכל כסף. אתה קושר לי את הידיים? הוא אומר לי, בוא נתאגרף. בוא נשחק כדורסל, בלי כדור ובלי סל. איך? 0.5 מיליארד יש על הבחירות? למה לא תיתנו את זה לאזרחים, לעסקים הקטנים 0.5 מיליארד? מפזרים את הכנסת, אתם הולכים לבחירות. סגר, עניינים, אל תיקחו משכורת. מה זה? מצד אחד הפסדים כלכליים, מהצד של החיים האישיים הספק יוצא דופן. בן הספיק בשנת הקורונה להתגרש, להתחתן ולהביא תינוק חדש לעולם מהנישואים הטריים, אך לשלושת ילדיו הגדולים. אני והוא ישנים פה. פעמיים בשבוע? כן. וסופש לפעמים, ושירה יושנת פה. איך אתם מרגישים את מה שעובר על אבא? מבאס. סגר ראשון לא הצליח להם, סגר שני גם לא הצליח להם. למה הסגר שלישי? למה? סגרתם, הרסתם משפחות והרסתם חנויות? למה עוד פעם? למה? מה החלום שלך, אופיר? מה היית רוצה להיות שתהיה גדול? משהו שתמיד יש לו פרנסה. רופא, תמיד יש לו פרנסה. אין מצב שרופא לא מרוויח כסף. למה? מחלות? מרוויח או לא מרוויח? אין בעיות, בכיף. אני הייתי סומך עליו, הוא נראה לי חריף מאוד, הילד. כן, הוא עכשיו קיבל 94 במבחן מתמטיקה. כן? אבל גם אופיר לא יוכל לעזור לאבא שלו,
כשמע"מ דורשים את התשלום הקבוע. אני אומר לך, אנחנו בבוץ, חבל על הזמן. עכשיו היה לי עיקול מע"מ, 33,000. חשבונך מעוקל. אתה רוצה להסיר את העיקול? צריך לפרוס צ'קים. צ'קים, פרסת לו לסוף חודש הבא צ'ק ראשון. עכשיו סגיר. איך תשלם את הצ'ק הזה? איך היא נראית? נראית עצובה. מאוד. אין. עוד עצמאי שפגשנו בסגר השני והתקשה לשרוד היה חיים. שלוש הלימוזינות הצועלות עמדו עצובות ושותקות. אז, לפני חצי שנה. אני בחודש וחצי האחרון היה לי לחצים כל האזור הזה. עדיין נשאר לי יד שמאל. מהסגר השני לשלישי נוספו להן ללימוזינות לא רק עוד שכבות אבק, אלא גם הפסדים וחובות של הבעלים שלהן. אין לי כבר דמעות, אין לי כבר רגש, שמחה, לא שמחה, חופשות שלנו, לא חופשות, חברים, לא חברים, לצאת פעם בשבוע, כבר אין את זה. אתה חושב שדברים היו יכולים להיראות אחרת? אני לא מאמין באף אחד. אף אחד. כולם דואגים לכיס שלהם. איפה אנחנו? בתוך כמה חודשים, שלוש פעמים בחירות. יש לנו מצב של אנשים מתים, אנשים לא אוכלים, אנשים עסקים שלהם סגורים. אני אגיד לך את האמת, רציתי לפתוח פה סופר. אני אביא קצת שימורים, קצת זה, אני אפתח פה סופר. אולי מזה אני ארוויח. לא, סופר, מוסך לפחחות, פתח לפני שנה. אם ההגבלות לא מאפשרות ללימוזינות להדליק פנסים, אולי מכאן יבוא האור. מה שקיבל במקום זה עוד חובות ועוד פנסות. זה דוחות על מה? דוחות על פסולת. אני עומד לפי הנחיות, אבל הפקח מגיע בלילה. 730 שקל כל דוח, יש לי הרמה. אז איך אתה שורד? מזלי, היום בדיעבד, שאני קם בבוקר ואני בא לפה. מאשר לשבת בבית, כי אם הייתי יושב בבית, או גירושים, או מה לא, מלחמות בבית. השכן שלי, שהיה אצלנו איתי המון המון זמן, לצערי סגר פשט רגל. הוא עזב לפני שבועיים. מה הוא אמר לך? הוא אמר לי שכבר 8 חודשים אין לו השקעה, שקל אחד זה לא מכניס. אמרתי לו, בוא אני אלך לקראתך בשכירות. אמרת לו? אמרתי לו, הוא אומר לי, אפילו שתיתן לי 50%, אני לא יכול לעמוד בזה. ליקטור? הרבה זמן. ואם לא יקרה דבר קריטי שיציל אותם, התמונה של החלל הריק תהיה בקרוב גם מנת חלקם של אופר ומאור. חדרי כושר נסגרים, סטודיו נסגרים, אנשים מתפרקים, אנשים התאבדו. מדריכת יוגה התאבדה, ועוד אחד התאבד. יושבים בבית, משנו בדיכאון. הוא הולך כבר לסדנאות, באמת, של משרד הביטחון, של חרדות, של לחץ. אני מנסה כמה שיותר להרים את הראש. המצב הוא באמת קשה. תוך כדי השיחה מגיעים שוטרים שראו כנראה שהשער למטה פתוח. מה שלומכם? איך אתם מרגישים? החבר'ה האלה שומרים עלינו, עושים לנו ביקורות. אתה יודע, אני צילמתי במקומות אחרים, ואנשים אמרו, אתה יודע מה, אני פותח. אם לא עברה לכם המחשבה בראש... חד וחלק. כשעברה המחשבה בראש, מה אמרת? הם פה יותר מאיתנו. בקרים אותי יותר מאשר אשתי מבקרת אותי. נולים מתחלום ללא גבול, כך עופר ומאור שיננו למתאמנים שלהם. אפילו הקעקוע על היד הבהיר למי שלא הבין שזה לנצח. עצוב מאוד. עצוב מאוד, ממש עצוב. שנת הקורונה מחקה את החלום, ומה שנותר להם לקוות שהוא לא קבור מספיק עמוק באדמה, כדי שאפשר יהיה להחיות אותו שוב. אני רוצה לחיות בבקשה מהמדינה הזאת, שיהיה לי אוויר מהאף. לא כל הזמן שיהיה פה, אי אפשר לנשור. ועכשיו אתה מרגיש שהמצב הוא פה? מה זה? לא, הוא לא פה, הוא ככה. אתה לוקח אוויר. לוקח אוויר סגר. פותח חודשיים, זורם אותך, לא יודע. איך אפשר?